מנגינה לא תצא מהקופסה, לא שיוציאו את התקע מהשקע. מנגינה תישאר שם עד הסוף, עד שהלב יפסיק לפרום. בפנים זה יכול להיות הרבה יותר רגוע, כשבחוץ מלחמת כעסים ורעשים. לא חייב להיות תמיד עם לחץ דם גבוה, כשהמנגינה הזאת מתרוצצת לה בראש. מנגנת, מתנגנת, היא אולי מקרה יחיד שכשבא שבחוץ מלחמת כעסים ורעשים. לא חייב להיות תמיד עם לחץ דם גבוה, כשהמנגינה הזאת מתרוצצת לה בראש.